למטה, תחזיקי חזק בסיבוב. קצת אחרי הרבה שנים, הרבה אודישנים, הרבה תודה רבה. עוד נתקשר, היא חיפשה אחרי סוכנים שונים במשרדים קטנים, עד שהכירו לה חבר של חבר, והוא אמר לה בואי כי תראי עתיד, יש מיליון רקדניות והשוק הזה מפחיד. אני מכיר את האנשים הנכונים, אני בפנים המון שנים עם כישורים כמו שלך, תקחי תפקיד. ושם בין אותיות קטנות וכוונות גדולות עבדה ימים לילות בכל אולם, ולמרות שיש המון במות צברה המון חובות, ורוב הכסף שהרוויחה נעלם כל הדרך לאיבוד בנעלי ריקוד. הם יודעים מתי לצוד, להפיל אותך בפח, האורות והתמימות הם שילוב מהוליווד. לא ראיתם מנגבים מערבבים אותך בסיבוב. את רוקדת נשתה, אם בא לך לעוף, אל תביטי למטה, תחזיקי חזק בסיבוב. היא לא זכרה שמות, היא לא זכרה פנים, ואין לה דאגות כל עוד השטר בתחתונים. ולא חשוב היום או מה השיר ברקע, ולא מה הסיפור שמסתתר אחרי המייקאפ. עוד מעט חצות, את עולה בעוד דקה, כיוונו את האורות, את כוכבת, את מלכה. שלשום היית אחות, אתמול היית מלאך, נשבע אם בגן עדן יש עמוד אז הוא שלך. כולך מלכת יופי, איך שאת ככה, $300 עפו בשעה. לקח כמה פניות שעקבו את התוכניות, אבל אף אחד לא יעצור את התנועה. העולם עוד מחכה לך, מותק אינשאללה, עוצמת עיניים, חולמת איך לעוף. הילדה שבכלוב, היא אומרת לך שוב שבסוף תעקבי את כולן בסיבוב.